כשאתה עצוב זה גאווה, עצבות זה שיא הגאווה. עצבות זה גאווה, זה כפירה. כמו שרבנו מביא את הזוהר, שהעצבות זה סטרא אחרא, והקדוש שונא אותה. לא ראינו שכתוב על הקדוש שונא משהו חוץ על עצבות. לכן רבנו הזהיר מאוד, מאוד, את העניין הזה שרבנו אמר, שממש צריכים להרחיק את העצבות בתכלית הריחוק. לדעת את זה. תצא מהגאווה שלך, תצא מהגאווה, תזכור. עצבות זה גאווה. אתה לא מוכן להודות שאתה רק בן אדם. זה אני מדבר פה על עצבות אחרי עבירה. עצבות אחרי נפילה, עצבות אחרי ירידה. זה מדבר. כמו שרבנו אמר, כשהיצר הרע לא רוצה את העבירה, רוצה את העצבות אחרי העבירה. אז יש לך ניסיון מסוים, יש לך עם הילד הזה, יש לך בעיה, שמה זה התיקון שלך, איפה שקשה לך. דווקא איפה שקשה לך, זה שמה עבודת השם שלך. שם אתה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שאתה מתגבר, ומתגבר לשמור את הטבע שלך. הנקודה הזאת, מאוד חשוב לי שכל אחד יחדיר את זה בלב שלו. להבין את הנקודה הזאת. וזה מה שהסברתי כל הזמן, לכן תגיד תודה. שאתה, מה זה כשאתה מאמין? תודה, תודה שקשה לי, תודה שלא הולך לי, לא רק שאתה לא מתייאש ולא נשבר, אלא אתה בא, אתה עוד אומר תודה, שמח בחלקך, ואומר תודה. תודה שלא הולך לי, תודה שקשה לי, תודה שנכשלתי, תודה שנפלתי. תודה, כל מה ש... ואני עכשיו מתחזק להכניס פה עבודה. מה הסיבה העיקרית שאדם לא בשמחה? הסיבה העיקרית שאדם לא בשמחה, כי הוא יש לו שאיפות, רוצה להתקדם בחיים. והוא רואה את עצמו שהוא רחוק ממה שהוא רוצה. אז הוא עצוב. לא משנה איך תקרא לזה, תקרא לזה שהוא לא מרוצה. תקרא לזה שהוא לא שמח בחלקו. למה לא שמח בחלקו? כי בדעתו זה לא מספיק, צריך עוד דברים. ובדרך כלל אדם שעובד השם, אדם שהוא ברוחניות רוצה להתקרב, אז יש לו שאיפות. הוא שואף. וזה גורם לו להיות עצוב. למה? כי הוא שואף. וזה לא כששואפים, זה לא בשנייה אחת. אז בינתיים, אז הוא עצוב. מה זה לא מרוצה? מה זה לא מרוצה? הוא לא חי כמו שהוא רוצה. הוא לא מרוצה. לכן, איך אדם יהיה כן שמח כל הזמן? אדם צריך כל הזמן לזכור איך הוא היה לפני שהתחיל להתקרב לשם. אז תמיד יהיה שמח, כי לעומת מה שהיה פעם, מה שלא יהיה, זה כבר שיא ההתקדמות. אם הוא ישווה את עצמו לפני ההתחלה, אז הוא תמיד יהיה שמח. כי ברוך השם, מה שלא יהיה, זה לא מה שהייתי פעם. ברוך השם. אם אדם לא בשמחה, כי הוא גאוותן. גאוותן. אם אדם ענב, הוא נשאר בשמחה. כל מי שעצוב אחרי החטא, הוא גאוותן. אם אין לו ענבה, היית נשאר בשמחה. זה מה שעולם. אני רואה שנתת לי משימה, ולא הצלחתי לעמוד במשימה. הרע שלי ניצח אותי. ואני שמח שאני רואה את המקום שלי, ואני שמח. מה אני שמח? שמח שאני צריך אותך. שאני עכשיו הבנתי, למה לא הצלחתי? כי הלכתי בלעדיך, הלכתי בלי תפילה. בגלל זה הרע ניצח אותי. אז אני שמח עכשיו שלפחות למדתי לדעת שאני צריך אותך. אז תודה רבה שאני עכשיו שמח, שהתקרבתי אליך, בטח אני שמח.